השנה, אני חוזר בלילה הזה, עייף, סחוט, אשדוד, אשקלון, שדרות לפעמים. אמרתי, השנה, אם הוא הוציא לי, אז אני, אבל לכולם, יש לי כבר, נתפסתי לירושלים. אז היה, ברוך השם, שבח גדול. אבל ניצלנו את זה גם כן, להעביר את זה דרך האתרים, דרך שידורים, בטלפונים, בשאר המקומות, הרשתות הציבוריות. אני חושב שיש לי חובה כלפי רבי יצחק, כי הוא אחד מהגדולים בחבורה. כתבתי לי באחד הדברים שלי, כתבתי כשהתחלנו ללמוד ביחד, שהוא נכנס לשיעור, נכנסתי לפניו, אז כתבתי עליו, במחברת שלי, שהוא חד השכל. מי שיודע טוב מאוד, יש לו חדות השכל. אדם שהוא מבין דבר ממש לעומקו עד הסוף, ויורד עד הסוף. לפוקר ממני שאני שטחי כזה, אבל הוא ממש חד השכל והרעיון. לכן זה חשוב מאוד שזכיתם, ברוך השם, לראש ישיבה כזה גדול. תראה משמע. ותספקו ממנו, תקחו ממנו. אתם לא מכירים אותו עדיין. גם אני לא מכיר אותו, אבל אני חושב שהוא באמת אחד מהאנשים הגדולים שמקימים עולה של תורה, בפרט קרב יהודי צרפת, שזה לא כל כך שכיח שפה בארץ יש כאלו מוסדות, אין הרבה מוסדות כאלו. וזה ממש מגדל אור, שכל אחד מכם יצא, אני אמשיך הלאה להפיץ את תורתו של רבינו עושה חיים דרך רבי יצחק פיטוס. אני אדבר על הבן איש חי, אבל נגיד דרשות, אני לא יודע, אבל אני אספר לכם סיפורים וכל אחד יודע. רבי יוסף חיים, הגדלות שלו בכמה מישורים הייתה. אחד המישורים הגדולים זה הספרים שלו, כולם מכירים את הספרים שלו. היום אנחנו הגענו קרוב ל-60 ספרים כבר שיצאו לאור מחדש, מכתב יד. וכולם שואלים אותי, בכל הרעיונות שעשינו רעיון עם התאים של הבן איש חי, הספרים של הבן איש חי. כמה הוא כתב? איפה הוא יכול לכתוב כל כך הרבה? אני אומר להם, כמה שאתם מכירים, אתם מכירים 57 ספרים, אני ראיתי למעלה מ-200 ספרים. איך הם יכולים להיות? איפה הם? אני אגלה לכם סוד. כל ספר שהבן איש חי היה כותב, לדוגמה, הספר האחרון, עוד חיים, שיא החיים, אתם מכירים אותם, בן איש חי עם למד, שזה דרשות לארבע שבתות, כל דרשה הוא היה כותב אותה כמעט בין 3 ל-4 פעמים. קודם כל היה כותב את זה לעצמו, בטיוטה, ככה מהר, ואחר כך היה כותב את זה שוב פעם, במסודר יותר. לפעמים הוא היה כותב את זה גם לאנשים אחרים שרצו, או תורמים שתרמו למוסדות בבגדד, אז הוא היה כותב גם להם את הקונטרס. וזה לא בעיפרון ולא במחשב, ודאי שלא, זה קולמוס. חצי קולמוס מי שיודע, וכל פעם צריכים, רואים את זה אפילו על, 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 על המחברות שלו, קוראים את זה פנקסים, שממש רואים שם שנמרחנו לפעמים על ה... על הדף, איך הדיון נמרח או נשפח, רואים את הכל ומה כל תקרא את ההסברות שיש שם. וזה כל כך הרבה כותב, לכתוב ולכתוב ולכתוב ולכתוב. מה הסוד שלו? שואלים את זה, מה הסוד של רבי יוסף? האם הוא עשה השבעת קולמוס? מי יודע מה זה השבעת קולמוס? אולי רבי יצחק יודע, השבעת קולמוס. ושאומרים לו קולמוס, תכתוב, והוא מתחיל לכתוב. מה פירוש? אדם הזה, החכם, יודע, יש לו תורה. הוא למד, זה לא שהוא עושה, אומר את הסוד השבעת קולמוס והוא כותב, מה הוא יכתוב? לכתוב פוקוס פוקוס, מה יכתוב? שום דבר. אין לו מה לכתוב, אדרק אדם רמה יכתוב. שום דבר הוא לא יודע. אלא שהאדם למד כל החיים שלו. עכשיו הוא לא יכול לכתוב את כל, הוא לא יכול להוציא את כל מה שיש לו. הוא היה משביע את הקולמוס, מה שאני יודע ומה שאני חושב תכתוב. אז שאלו, האם רבי יוסף חיים היה לו משבעת קולמוס, הוא כך הרבה לכתוב. שאלו את השאלה הזאת את רבי אברהם פלאג'י, בנו של רבי חיים פלאג'י, שאלו את השאלה הזאת ואמרו לו שאנחנו חושבים שלמורביך היה השבעת קולמוס. למה? כי רבי חיים פלאג'י כתב למעלה מ-100 ספרים. ורובם נשרפו. הוא חזר וכתב אותם שהוא פעם קרוב ל-80 ספרים מחדש. בתוך הזיכרון שלו. אמרו לו, זה ודאי, איך אפשר לכתוב כל כך הרבה? אמר להם רבי אברהם פלאג'י בסדר צבא מחיים, אני אגיד לכם, יש לו סגולה יותר גדולה מהשבעת הקולמוס. מהי הסגולה? מביא להם ספרי שכתוב שמה, שכשאדם יגע בתורה, שאדם הוא מתייגע על התורה להבין כל דבר לעומקה, הוא לא לומד איזה שטחית מלמעלה כמו איזה סיפור בגמרא. כל מילה הוא רוצה להבין, כל ראשי הוא מבין, כל תוספות הוא מבין, כל מילה בגמרא הוא חייב להבין כל מילה. אין מילה מיותרת בגמרא. אין מילה אחת מיותרת בגמרא. מי שיקרא את הספר של הבן איש חי על הגמרא, על הש"ס, בין היה ובין הוא ידע,
שגם זה אנחנו עורכים אותו מחדש עם הרבה מוספות בכתבי יד. זה מדהים, מדהים, פשוט מדהים להבין כל סיפור שאנחנו קוראים, סיפור כדור. הוא תוכן אותו ותוכן אותו ושואל שאלות מכל הכיוונים, ועד בסוף אנחנו אומרים, וואו, סיפרנו את הסיפור הזה 20 פעם. אבל כזו הבנה בכל מילה בגמרא, זה העומק של רבינו יוסף חיים היה. אז אומר, אומר למעלם רבי אברהם פלאג'י, מי שיגיע בתורה להבין כל מילה, ולא לומד את זה שטחית, אז התורה מחזירה לו כפל כפליים, גם בזיכרון וגם בעמל וגם ביגיעה, התורה מחזירה לו את הכל בחזרה כפל כפליים. אמר לרבי אברהם פלאג'י, זה הכוח של אבי, אבא שלו היה יגיע בתורה כל כך הרבה, ולכן הוא זכה לכתוב כל כך הרבה ספרים. איך הגיעו לנו הספרים של רבי איש חיים? חלק קטן מאוד, הוא הדפיס בחייו, וזה בושה לספר ולומר היום, שהוא היה צריך ללכת לנדיבים, לבקש מהם, תתרומי לי כדי שאני אוכל להוציא. ואז כשהוא הוציא, הוא הוציא רק שליש מרביע, ככה הוא כותב. לשליש ומרביע אני הוצאתי ממה שיש תחת ידי. באמת רואים את הספר בן איש חי, ההלכות, שזה די עבה. בספר מקבציאל, שזה הספר המקורי של הבן איש חי, הוא כמעט פי שלוש, פי ארבע ממה שיש לנו. זאת אומרת שהבן איש חי ביקש בנדיבים, תעשו לי טובה, תתרומו לי. כשאתה תרומם אותו הכי הרבה, זה הייתה כבר חססון, רבנית בלונדון, שהיא הייתה מהצאצאים של משפחת ששון, הידועה גם היום בבית בגן. ומה שהוא ביקש ממנו כל הזמן, תתרמי ואנחנו נעשה. כשאבי רבי יוסף חיים הייתה, היה לו מעלה גדולה, שהוא התבייש בעצמו לבקש. אמר, אני לא אוהב לבקש. מה הוא היה עושה? הוא היה מבקש מאיזה שליח, בבקשה, תבקש מאיזה נדיב מסוים, שיעשה לנו נשמת אמו, נשמת פלוני, או משהו כזה, תעשו, זה היה עדין נפש, מאוד היה קשה לו לבקש תרומות. לכן הוא לא רצה לבקש הרבה תרומות. ואלו הספרים שיצאו בחייו, יצאו ממש כמעט, אולי אדום, עד 10 ספרים יצאו בחייו. רוב הספרים, 70 ספרים, 60 ספרים, יצאו אחרי פטירתו. מאיפה כל הכתבים האלו? אני אספר לכם. בכבוד. אמרנו הבבא סאלי, עליו השלום, כשאמרו לו שיש הרבה כתבים אצל כמה אנשים שאנחנו יודעים, לרבי יהודאיוף היה חתנו של רבי דוד יהודאיוף, חתנו של בבא סאלי, והוא אמר לו, אנחנו יודעים שפלוני אלמוני יש לו הרבה כתבים. איך ידעו הכתבים אליו? בשנות ה-50, לפני 70 שנה בערך, 1950, כשעלו יהודי בגדד לארץ ישראל, אז הרשו להם להוציא כסף וזהב. עכשיו, מי שהצליח להוציא כסף מזהב, הוא הצליח להוציא. משפחתו של רבי יוסף חיים, הנכד שלו, החליט, אני לא מוציא זהב, לא רוצה לא זהב ולא כסף, הכל יישאר בבגדד. רכוש, הכל יישאר בבגדד, אני מוציא רק את הכתבים של רבי יוסף חיים. ואז הניחו שמה, במקום אחד, 50 שקים של כתבי יד, והוא הצליח להוציא רק 40, 10 נשארו שם. 10 שקים, אתם יודעים מה זה, של גניזה, ככה נשארו כתבים שם בבגדד. ואז נשארו 10, באו אנשים, חטפו, גנבו, חתכו, חלק שדדו, הגויים אפילו גם לקחו. ידעו שזה ערך גדול, גם סגולה גדולה מאוד. אז רובם, רוב הכתבים העלו אותם לארץ, וגם פה בארץ גנבו ממנו את זה. כשהוא בא לארץ, והוא נכנס, היה בלונדון, אחר כך הוא בא לרמת גן, גנבו ממנו בתוך הבית, גנבו לו כתבים. באו לבבא סאלי, אמרו לו, כבודו מתפלל על שעות על כל עם ישראל, אבל יש פה כתבי יד שרבנו יוסף חיים, ואתה כל כך אוהב אותו. הבבא סאלי היה הדוק, הדוק מאוד ברבנו יוסף חיים. את הסידור הראשון שהוצאתי, אחרי הסידור שלי, אמרו לי, בוא, אנחנו רוצים שתוציא סידור למרוקאים. הפן שלו, רבי ברוך, ברוך ברוך, שלח את הבן שלו, רבי משה, אנחנו רוצים סידור לפי בבא סאלי, לפי המרוקאים. אמרתי להם, המרוקאים, אני יש לי יהדות המזרח. אמרו לו, אנחנו רוצים בדיוק כמו שהנוסח של רבנו יוסף חיים. למה? בבא סאלי תמיד היה אומר להם, אנחנו לא זזים מהפסקים של רבנו יוסף חיים. חוץ מהמנהגים של מרוקו, אנחנו לא זזים מהמנהגים שלו. ולכן כל ההלכות בסידור שמה, לפי בן איש חיים. כתבתי בהקדמה, בבא סאלי היה מצוות את הבניו אחריו לנהוג אך ורק כמו בן איש חיים. הוא עוד היה מקפיד על זה. ואז כשאמרו לו, אתה אוהב את רבנו יוסף חיים, ותמיד הוא היה מסתכל על התמונה של רבנו יוסף חיים, ושאלו אותו כמה פעמים, ובקבלה ידוע שיש פרצוף עליון, שאלו אותו, איך נתאר לנו, אסור לדמיין, כן? אסור לדמיין מה קורה למעלה. כשלומדים, צריכים פחות או יותר ככה לקחת איזשהו מושג, אורות.
שאלו אותו, איך אנחנו נצייר את זה, את הדמות של זקן, תקנה וכו'. אמר להם, זה התמונה, ככה נמצא בעולמות העולמים, תמונתו של רבנו יוסף חיים. ככה אמר להם רמב"ם בסלי. אז תושיע אותנו, תושיע את הכתבים האלו. אמר להם רמב"ם בסלי, אתם יודעים איפה זה נמצא? אמרו, אנחנו יודעים, אבל הוא, רק הוא רואה אנשים באים לבית, הוא סוגר נועל, הוא לא מכניס אף אחד לבית. אמר להם, תלכו, היום תלכו ותבשעו בעזרת השם. אתם תראו ישועות. באמת, רב יהודה שלח את ישוע הסלם, היה צעיר לימים, אמר לו, בוא תלך לשם. אמר לו, ניסיתי כמה פעמים, באתי, נכנסתי, דפקתי, כמעט רציתי להיכנס, סגרו עליי, נעלו עליי. אמרתי, שים משקפי שמש, שים כובע אחר, לא יזהו אותך, ותדפוק בדלת. אתה, לפני שאתה דופק בדלת, תגיד, אני בא בשליחותו של בבא סאלי. תגיד בעצמך, בלב שלך, בתוקף, חזק, חזק, תגיד בעצמך. באמת ככה היה, לשם יחוד, הרי אני בא. ופתחו לו, פעם ראשונה לא זיהו אותו, חשבו שאולי איזה מישהו שבא להביא להם כסף, פתחו את הדלת. פתחו את הדלת, הוא שם את הרגל, בדלת שלא ינעלו אותו, אמר להם, אני רוצה להיכנס. מי אתה, מה אתה? אני באתי בשם בבא סאלי, אני רוצה את כל הכתבים שיש לכם פה. מה אתה? אני באתי, הנכד שלח אותי, רבי דוד חיים שלח אותי, בשביל לקחת את כל הכתבים, כי אתם גנבתם אותם. טוב, תיכנס, תיקח מה שאתה רוצה. הוא נכנס. מסתכל על חדרים, במטבח, בכל, הגיע לחדר שינה של היהודי הזה, יהודי בגדדי, בבלי, להזכיר את שמו, והוא רואה אותו, רואה איפה שהוא ישן, לידו, שידה, ככה ערימה של כתבי יד של רבנו יוסף חיים. אמר לו, מה זה? הוא אומר, אני לומד בזה, מה? צריך ללמוד, אתה לומד, כל העולם מחכה לכתבים של רבנו יוסף חיים, ואתה אומר, אני לומד. טוב, תקרא, אמר לו. עכשיו שם את זה בתוך התיק שלו, הכניס את כל הכתבים, אמר לו, תביא עוד, עוד. אין, זה מה שאתה חפש. חפש, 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 לא מצא. כל הכתבים האלו שהיו על השידה הזאת, זה יצא כל ספר בניהו, בניהו יצא לחיה בן איש חי. כל הספר בניהו, שלושה, ארבעה חלקים, זה יצא מהכתבים האלו. טוב, חזר בחזרה לבית, וזה, שמח, שמחה גדולה. בא לחסל בבא סאלי, אמר לו, בבא סאלי, ברוך השם, זכינו. אמר להם, איפה? זה מה שהבאת, יש עוד. אמר לו, חיפשתי, עברתי את כל הבית, לא מצאתי. אתה תלך עוד הפעם, תראה שאתה יש עוד. אם הבא סאלי אומר, אין מילה, אסור לדבר מילה. שבוע אחרי כן, עוד הפעם תופק בדלת, הפעם פתחו לו. אם לא מצא, הוא לא ימצא. עבדתי בשליחות של הבא סאלי, יש אחרות, תחפש. תחפש, תחפש עוד הפעם, חוזר עוד הפעם, עוד הפעם, בבוידים, איפה שאפשר. בתריסים אפילו הוא מחפש. אמר, הבא סאלי אמר שיש. מה, בבלט הוא לא יכול להיות האלה. פתאום הוא רואה מכונת תפירה. מכונת תפירה, הוא גם מסתכל, הוא פתח וזה, לא? אמר, זה חשוד לי בעיניי. למה מי שזוכר את ה... אתם לא זוכרים את המכונת תפירה שהייתה, וכשפותחים אותה, אז יש דוושה כזאת מאחורה, או קדימה, ואז כשפותחים אותה, הדוושה יורדת למטה, ואז ברגליים, אם הייתה אישה, אתה עושה ככה, ברגליים. וככה הייתה מפעילה את כל החוטים. ואיך שהוא בא לפתוח את זה, פתאום... כל הכתבים מתגרשים על המאשר, אוסף גדול של כתבי יד. ככה הוא הביא את זה לבבא סאלי, אמר לו, יש עוד, אבל יש עוד אנשים שיש להם עוד כתבי יד. בבא סאלי קודם כל אמר לו, בואו נפצע ערק, נעשה מחיה, קודם כל הישועה הזאת, איזה ישועה? ודאי, זה הרבה דברים גדולים, מסגבים. כתבים שרדו יוסף חיים, אני שהייתי חכם עובדיה בתשע"ד, ממש לפני שהוא נפטר בחודש אייר, והייתי סלוב בשביל לגאול את הכתב יד מקפציאל. זה 14 קונטרסים שרצו עליהם 400,000 שקל, ורק בשביל לצלם, לא בשביל לקחת אותם. אמרתי לו, רחם עובדיה, איך, מה עושים? צריך 400,000 שקל, זה סכום גדול. רק כתוב לי המלצה, אמרו לי, ודאי, ברור, מה, זה פדיון שבויים. פדיון שבויים, ככה אמר לי. יש לי הסתה, הכל. הוא כתב המלצה שזה נקרא פדיון שבויים, ברוך השם, הצלחנו לגייס את כל הסכום הזה ולהוציא את הספר הזה לאור מקפציאל. וככה הכתבים של רבי יוסף חיים הסתובבו, עד היום מסתובבים כתבים, אבל ברוך השם, סייעתא דשמיא. אני רוצה לומר, אתמול דיברתי באיזשהו ערוץ על הנושא הזה של התפילה. רבי יוסף חיים יש לו ספר שנקרא לשון חכמים, יש להם פה בישיבה לשון חכמים? סתם, המשרד לא צריך שיהיה פה בישיבה. תפילות שיהיה בישיבה. לשון חכמים זה ספר אדיר, ספר שרבי יוסף חיים כתב תפילות לכל מיני עניינים, סגולות לכל מיני עניינים, אפילו מי שמפחד. יש הרבה אנשים מפחדים היום, היום מלחמה, אנשים מפחדים, קשה להם להתגבר על הפחדים שלהם, הם לא יכולים לסגור אותם בכוח.
יש לו תשובה שלמה, יש לו סימן שלם לסגולות לפחדים. הסגולות שאפשר לומר אותן, כמו שיר המעלות לפני אלוקי הנצור, מי שבא לו פחד, זו סגולה טובה, יש כל מיני דברים שם שכתוב. הוא גם מביא מהגמרא את כל הסגולות לפחדים. ויש לו שם סגולות לתיקון העוונות, בסגולות, זה לא בשביל אנשים כמוכם, זה סגולות לכל מיני עניינים של תפילה. תפילה מהבוקר, כל השנה כולה, ט"ו בשבט, חנוכה, כל דבר יש לו לשם ייחוד. הרי דמי לקיים מצוות עשה דאורייתא לרבנן. הרבי יוסף חיים היה לו כוח של התפילה, היה מחבר את העולם כולו רק על ידי התפילה. אמר לו רבי שאול צביקה כהן, בעל השדה, שאמר עליו כשהוא הוציא את הספר הראשון של לשון חכמים, הוא אמר שמה שעשה רבנו הארי, כן, זה אפס לעומת מה שעשה רבנו יוסף חיים, כי רבנו הארי עשה רק תעניות וסיגופים והכל, הרבנו יוסף חיים הוריד את זה לעם. גם הוריד את זה איך שאנחנו יודעים שמי שמוריד את האורות למטה, את השפע למטה, אנחנו האחרונים מקבלים את כל השפע הטוב שקיבלנו אותו. רבי יוסף חיים מוריד את כל התיקונים האלו בתוך ספר אחד. כך אמר רבי שאול צביקה כהן, ראש המקובלים בשכונת הבוחרים. וזה הגדול של רבנו יוסף חיים, התפילה. ומה התפילה הזאת אומרת? למה זה קשור לכתבים שלו שאני מדבר עליהם? אני לפני, כשמצאתי את הכתבים האלו של מקבציאל, אז החלטתי שאני הולך לעם הצבא, יש לו מצבה שבנו שם, שגם היא סיפור בפני עצמו. מי שיודע מה שקורה שם על המצבה, כתוב את כל הסיפור שבפטירתו של רבנו יוסף חיים הייתה בריס סמכתה, בהגים על אילול באותו לילה של היום, ובא אליו החלום לרבי ציון חזן, איזה השמש, החברה קדישה, השמש של חברה קדישה בא ואומר לו בחלום, אני רוצה לג'ידי, רוצה כסף. אמר לו, על מה? אמר לו, שלחו אותי מבגדד, ביקשו ממני להעביר את הגופה של רבנו יוסף חיים, להעביר את רבנו יוסף חיים, להעביר אותו לירושלים. ואני רוצה לזה תמורה. אמר לו, אתה רוצה בוא תראה לי, איפה אתה קובר אותו, שאני יודע, איפה אתה קובר אותו. אמר לו, ליד דודו, עבדאללה ברוך. באמת, הראה לו שם, וככה כל שנה היה רבי צאן חזן, והרב רבי אברהם עדס, רבי יעקב עדס, המקובלים, בעלי רוח הקודש, והיו עולים ליהודים על אלול, עולים שם למצבה ליד אור החיים הקדוש והרשש, שם הוא שם מצבם, חם שמונה דרס, ושם שם המצבה, וסיפר את כל הסיפור. איך יכול להיות שהרב קבעו בבגדד, עשו לו לראייה שם? הרב רבי יעקב חיים סופר כתב אז תשובה, במקום בסדר צבא מחיים, שאפשר שיש לאדם בחינת נפש רוח נשמה, יש בחינת הגוף קבור פה, והנשמה או הנפש קבור במקום אחר. הביא גם בעל שבט מוסר, מי שמכיר אותו, רבי אלאו מזמיר, גם הוא יש לו, גם קבר וגם מצבה, שתי מקומות. הרמב״ם יש לו במצרים ויש לו בטבריה. הוא מביא עוד הרבה גדולים שהיה להם שתי מצבות, שתי מקומות של קבורה. וזה, אצל רבי יוסף חיים גם יכול להיות. ובאמת, הלכתי לשם, התפללתי, מי שעומד שם רואה את הר הבית, אמרתי, זה פה מקום כזה קדוש. ריבונו של עולם, רבי יוסף חיים, אתה בשמיים, ודאי שאתה עומד בתפילה עם כל עם ישראל, תעמוד גם כן, שאני מצאת את המקבציאל, שזה ספר ממש, כולם מחכים, מצפים לו. חמובד היה אומר, מי שמצא את המקבציאל, אני אתן לו כל העון שבעולם, מה שירצה. לכן הלכתי אליו, אמרתי, אולי אמרו לו, אולי סתבן, אומר לי, מה זה מה שמצאת, רק 14 קונטרסים, 14 קונטרסים, ספר שלם יצא לנו. בכל אופן, ביקשתי ככה ביקשתי, ואני לא כל כך כאילו, זה מתפלל עכשיו על רפואה, מתפלל על הבריאות, פרנסה, פתאום זה מה שיש בראש. כן, בא לי בפה להגיד, אני רוצה מקבציאל. באמת באותה שנה, בא יהודי אחד, אומר לי, יש לי כתבים של בן ישחי, אני מוכן לצאת לך אותם להסתכל. אמר לי, תראה, אני צריך, אמרתי לו, אני צריך לראות, אולי זה מזויף, אולי זה באמת כבר כבר מודפס, מה אני צריך? אמר לי, טוב, תיקח את זה, לקחתי את זה לשבת, 14 פנקסים כאלה גדולים. התחלתי להסתכל בשבת, אני מסתכל, מסתכל, מסתכל בכתבים, וזה הלכות של בן ישחי, זה כמעט אותו דבר. אני אומר, נעצור רגע, זאת אומרת, זה בן ישחי או לא בן ישחי. פתאום אני רואה דפים ארוכים, כתובים ארוך ארוך, לא סעיפים קטנים כמו בן ישחי, אלא סעיפים ארוכים. ואז אני אומר, רגע, זה סעיף ארוך, ושם הסעיף ארוך, עכשיו, מה זה שונה? אני פותח את בן ישחי באותו סעיף, שהוא מדבר על אותו עניין, ומה הוא כותב שם בבן ישחי, ובספרי מקבציאל, הערכתי בזה, ובספרי מקבציאל דנתי בזה, ובאמת בכל אותם מקומות שהוא כותב בבן ישחי על מקבציאל, זה שם באמת יותר ארוך. אמרתי, וואי, זה מקבציאל, ואז אני ממשיך עוד פנקס, אותו דבר, עוד כל 14 פנקסים אותו דבר. וככה באמת זכינו, התפילה, כוח התפילה של רבינו יוסף חיים, הייתה כוח עצומה, שמי שיודע להתפלל, מתדבק לקדוש ברוך הוא על ידי התפילות, ולא מתפלל סתם מהשפה ולחוץ, כלאחר יד, יאללה, עכשיו נתפלל,
גמרנו, יצאנו ידי חובה, הולכים. לא, אדם צריך להתפלל, להתבונן, כשהוא מתפלל בכל מילה ומילה שלו, כל לדקדק גם כן, לומר את האותיות כמו שצריך, גם לדקדק בהשוונה, בקמץ חטוף. אפשר להסתכל בסידור שלנו, רבי יצחק, רצה להוציא סידור בצרפתית, עדיין לא הסתיים אלתא, אולי בזכות רבנו יוסף חיים, יקה בפטיש, אפשר, יגיד, אני השנה מוציא בעזרת השם, שנה הבאה. וזה דבר חשוב, זה סידור שאנשים יוכלו להתפלל בהיגוי כמו שצריך, כי מי שלומד, כי מי שמתפלל ולא אומר את זה כמו שצריך, אז התפילה אומר הרבה יותר נאי שהיא כמו דבר שלא, מנחה לא טובה, מנחה גבומה. אדם צריך להתפלל כמו שצריך, לדקדק כמו שצריך, וגם לכוון כמו שצריך. לא לקבלנו עכשיו קבלה, ודאי שלא, רבי יוסף חיים מתנגד מאוד, שפשוט מי שלא למד קבלה, אסור לו לכוון שום דברים של קבלה, פרצופים וכל מיני ספירות. אומר רבי יוסף חיים, יש לו תשובה בסוף חלק ג' ברב פעלים, שאדם צריך להתפלל ולכוון את האותיות ואת המילים, ואחר כך, אם יש נקודות מסוימות, שיכוון רק את הציור שלהם. לא יכוון עכשיו להיכנס לעולמות העליונים, כי אם הוא יתחיל עם זה, הוא יישב שם למעלה, כבר הוא ישכח שהוא נמצא פה בכלל. אדם צריך לדעת כל מילה שלו, סלח לנו, תחונן, באמת להתבונן בתפילה. על ידי זה, על ידי זה שאדם יקשר את עצמו לתפילה, על ידי זה הוא מדבק בקדוש ברוך הוא, על ההידבקות עצומה מאוד. אבל, אני אסיים בזה. רבי יוסף חיים אומר דבר אחד, אדם שרוצה להידבק בקדוש ברוך הוא, אדם, בסדר, אבל צריך גם כן לקחת את ההנהגות. אדם לומד תורה, איך אומר הרמב"ן, כשאתה תרקום מן הספר, תחפוש באשר למדת. אתה לא קרא מהספר, למדת בשנה ברורה, למדת בן איש חי, מיד תעשה. מסופר שם על רבי סלמן מוצפי שלמד עם רבי ניסן חדורי, הוא מיחד בגדד, ראש רבני בגדד. ולמדו לו ללכות בן איש חי, פרשת כי תבוא, ואומר לו, אמרו לו, רגע, אנחנו לומדים עכשיו ללכות כיבוד הורים, תגיד לי, זה קם בשביל אמא שלך? תאמין לי, אני לא קם אף פעם. איך אנחנו נלמד עכשיו, אנחנו לא מקיימים? סגרו את הספר, אמרו, לא כל כך נלך לבית, נקיים מצוות, לקום בפני האמא, ולא קמתו, לא כשקמים ככה עושים טובה, לקום ולא קמתו, שאמא נכנסת, אבא נכנס לחדר, צריך לקום ולא קמתו, רק אז הם חזרו ללמוד עוד הפעם. אדם צריך ללמוד, לא סתם ללמוד בעמל, ללמוד ולעסוק ולקיים, כמו שאנחנו מבקשים בעבר על עולם, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות, לשמוע ולקיים את הכל. הבן ישעה כותב לעשות חלות בשבת. דברים פשוטים, דברים כל כך חשובים. סיפר לנו רבי אברהם, הוא שמע את זה שאשתו, ביתו של רבי סלמן, מוצפי. אז תמיד היא באה לבית, ובאים הנכדים, היא אומרת להם, נו, עכשיו ערב שבת, צריך לעשות סיבוב, מסביב לשולחן. גם אם יש שולחן כזה גדול, עשו סיבוב, לא קרה כלום. אז אומר לה, סבתא למה? אור מקיף. אתם יודעים מה זה אור מקיף? אתם לא מבינים מה זה אור מקיף? אדם כל התפילה שלו, יש כאלה מתענים כל הזמן בלי מזגן, אם תלית על הראש, תלית על הכל, בשביל מה? יש בזה עניין, מסתכל לזה דאורייתא, אבל יש לו תלית קטן. לא, יש מבחינת אור מקיף, תלית זה אור מקיף. כל התפילה כולה זה בשביל לקבל אור מקיף. וזה עכשיו אתה עושה סיבוב אחד, ועוד סיבוב עם הדסים. מה? קיבלת אור מקיף, שני אור מקיפים, נמיים וחיצוניים. מה זה? שנייה, מה עשיתי? כן, אמרה להם, עכשיו כולם עושים, גם אני התחלתי ככה עם מה זה. אני אומר להם, אתם זוכים לאורות, אורות גדולים. מה, אורות, סבא, אני עושה, בסדר, גם אני עושה. כל הנכדים עושים איתי. זה הגדלות של רבי יוסף חיים, שנתן טעם, נתן שווינגן, איך אומרים, תענוג בכל מצווה, לא מצווה קרקע לאחר יד. היינו אומרים ברכת אילנות, היינו עובדים שם בחור צפניה, מברכים ברכת אילנות, השם יחוד, בתחליהו, ואיזה אשכנזי אחד, בוס, איפה יש פה אילנות? אמרו לו, אין לי פה, אפילו לא סתכל לראות עם מי יש או אין. בורי חייתו. כאילו, אני אמרתי לעצמי, איפה אני ואיפה הוא? אנחנו העלינו את כל הפירות כבר למעלה, את כל הנשמות. לברך, אדם צריך לעשות עם תענוג, עם כיף, עם לשם יחוד לפני כן. וזה דבר גדול לפי רבנו אריאל, לשם יחוד. בלי העניין של התענוג במצווה. אדם בבוקר קם, ברכות השחר, מניח תפילין כמו שצריך ראשי ורבנו תם, אחרי הנישואים. כל הדברים האלו, רבי יוסף חיים, נתן לנו חיות למצוות, הוא עשה אותם ממש. כיף, אתה קם בבוקר, אתה יהודי אחר, אתה לא עושה את הדברים כלאחר יד, פללת, גמרת וזהו, תפילה היא אחרת, הברכות הן אחרות, ההלכות הן אחרות. אדם רוצה לעשות לכם כוס קפה בשבת, הוא חשב, מה רבי יוסף חיים אומר? מה עושים, איך עושים כוס קפה? חמציון, חזף, יחם עובדיה. רבי יוסף חיים אומר, מה יקרה לך, יש מחלוקת, האם לקחת את המים, אתה לשפוך על קפה או לא? אז יש דעות שאומרים שכן, דעת מרן, ואילו דעת לבין ישחי אומר,
כיוון שיש מחלוקת, יש תקומים, יש טוענים שזה נקרא בישול, אז תיקח את הכוס השני, תמלא אותו מים, תשפוך על הקפה, זהו. מה כל כך קשה, אומר רבי יוסף חיים, ומה בכך שישפוך את המים על הקפה? דברים פשוטים, הוא לא בא אליך עכשיו, תזהר, אתה תעבור לסוד דאורייתא. הוא אומר לך, מה בכך, לשים סוכר לפני או סוכר אחרי? הוא אומר להם, ומה בכך תשים את הסוכר אחרי, מה קרה? והגמרא אומרת, נהיות טוב, אל תיקרא רע. אם אדם יכול... אם אדם יכול לעשות דבר שהוא טוב, הוא לא עושה, הוא נקרא רע. אדם שיכול לעשות דבר טוב יותר טוב ממשהו, הוא לא עושה, נקרא רע. זו השיטה של רבנו יוסף חיים. לא לבוא עליו באיזור, אלא לבוא עליו מהצד ולומר לו, בואו תצא ידי חובה אלי בת לכולם. יש הרבה מה להעריך בזה, אתם תוכלו לקרוא את זה בספר הברכות על כל הנושא של החומרות של רבנו יוסף חיים. החומרות הן לא חומרות, הן דברים פשוטים. ומה שאני רוצה לברך, ויצחק שיזכה בעזרת השם לראות דורות ישרים, גם הילדים הגשמיים שלו, גם הילדים הרוחניים שלו, אתם, שיראה מכל יוצא חלציו, כמו שהמשיל היה אחד מהתלמידים, הנה אחד מהרבנים, כולכם בעזרת השם תזכו להיות רבנים, לא רק פה, גם מחוץ לארץ, לצאת מחוץ לארץ. תמיד אני אומר לחתנים שלי, אתם פה הארץ, יושבים נותנים בכולל, יש לכם יכולת, תלכו, תצאו, למה אתם יושבים פה? משנעים, מבקשים ממני 20 פעם בבוכרה ברוסיה, תבוא, תיתן לנו. תהיה מדריך, תלמד אותנו, אפילו ללמוד דיינות. אני כבר זקנתי, אבל אני מבקש מהצעירים, אתם יכולים, משוועים שם בתפוצות לרבנים, לתלמידי חכמים, אל תחשבו שזה קשה. כל אחד מכם שלומד בן ישחי יכול להיות שם הרב הקהילה. לא, ברור, אני אומר לכם, זה ככה זה. אחד מתקשר אליי מרוסיה ואומר לי, כבוד הרב, מה אני עושה? יש, כל השאלות שלהם זה בלוויות, באבלות. מה אני עושה ככה, מה אני עושה ככה, מה אני עושה ככה? אז אמרתי לו, תעשה ככה. הוא שואל, הוא בתור רב של קהילה, הוא שואל אותי, אמרתי לו, אז מה אתה עושה שם? ככה זה, הם שואלים שאלות, אנחנו צריכים לענות להם דרך הוואטסאפ או דרך הזה. באמת זה לא קשה, כל אחד מכם מקבל לעצמו, ללמוד טוב עכשיו, להכניס תוכן טוב, הנהגות טובות, ללמוד מהראש ישיבה, איך להתנהג, איך ללמוד במרץ ובתענוג, ואז תפצו, תקליטו את כל התורה בעולם כולו. ואני שוב חוזר, מחכים לכם, גם בצרפת, אל תחשבו שכל צרפת מלאה חכמים, אין לרוב. וכל הרבנים כולם בעזרת השם שירו נחת מכל יוצא חלציהם. נכדים, אני ממש תודה רבה לרבי יצחק שהביא אותי לך, שאני אזכה בעזרת השם גם, שאני מקווה שזה יגיע לצרפת בעזרת השם, הדברים שלנו. תודה רבה.